6 שנים, הוא מכיר אתכם היטב. קובי, זו הזדמנות לומר בפורום הזה, ילדים, קובי, זו הזדמנות לומר בפורום הזה תודה רבה על שנים רבות של עשייה. בידי זהב וכישרון רב, דאגת שבית הספר יהיה תמיד נעים, מזמין, ושהכל יהיה תקין. היית דמות משמעותית מאוד בבית הספר, ואתה תחסר לחסר ותחסר עדיין מאוד מאוד. ואחרונה חביבה, הגר הנהדרת והיצירתית, שעושה הכל בנועם ובענווה. תודה על הריקודים המושקעים שיצרת בהמון חן ואהבה. והורי הוועד ליוו אותנו ודאגו איתנו ופעלו איתנו לשנות, לסדר, לארגן, למצוא אולם, למצוא תאריך, למצוא מפעיל ועוד פעם ושוב. אז תודה רבה לכל מי שלקח חלק. ליאור, אני מזמינה אותך. רגע. אנחנו לא נסיים, סליחה, בלי לומר כמובן למי שמובילה את כולנו. לימור היא אהובה שלנו, תודה לכולנו שבזכותך את נותנת לנו לעשות את הכל, ומה שנקרא להפוך כל מחשבה וחלום למציאות. מוקירות מאוד כל הצוות והילדים. תודה ענקית. טוב, ערב טוב. אני רוצה להגיד שלא משנה כמה פעמים אני אעשה את זה, המעמד הזה נורא מרגש אותי תמיד, אבל אני זוכרת גם שאף אחד אין סבלנות ואני תמיד מקצרת. אז ערב טוב לכל הילדים הנרגשים ולמשפחות שלהם. האמת שלמרות אי הוודאות של השבועיים האחרונים, הרבה הורים שדיברו איתי יודעים שלי לא היה ספק לרגע שאנחנו נעמוד כאן. מבחינתי לא היה מצב אחר. בשנה כל כך לא פשוטה, הייתה סביב השכבה הזאת עילה. ולשמחתי, הצלחתם לקיים את כל אירועי שנת ו', יש שכבות שלא זכו לזה. ילדים מקסימים, אתם מסיימים בית ספר יסודי באחת השנים היותר מורכבות שהיו במדינת ישראל. עברתם 6 שנים, עם אין סוף רגעים מאושרים, מלמדים ומאתגרים. התחלתם בעצם בכיתה א', אם אני לא טועה, בקורונה, וצלחתם אותה בהצלחה. תהיו גאים בעצמכם, בהחלט יש לכם על מה. אתם נמצאים בתקופה יפה של החיים, תנצלו אותה, תהנו ממנה, תזכרו שאתם באמת יכולים לעשות כל דבר שאתם רוצים. אני מאחלת לכם הרבה הצלחה. אתם מסיימים פרק משמעותי, בית ספר בן גוריון הוא חממה, מהממת, עם צוות מדהים, ומובילה דרך מדהימה. אני מאחלת גם לכם ההורים, שתדעו ליהנות מהדרך, היא לא פשוטה תמיד, אבל אפשר ליהנות ממנה. כשהכל חשוך, שקול את האפשרות שאתה הוא האור. מאחלת לכם ילדים, תמיד לראות את האור שבכם ולתת לו להוביל אתכם בדרך. ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים ומתרגשים לעמוד כאן היום ולאפשר את הערב המיוחד הזה, ורוצים להודות למחנכות ורד וליאת ולמנהלת בית הספר לימור גושן על שהפכו עולמות על מנת לאפשר לילדים לקיים את המופע ולציין את סיום היסודי באופן שכל כך ציפו לו. את הדברים הבאים כתבתי כשעוד היינו בעיצומה של המערכה מול איראן, כשלא ידענו איך תסתיים שנת הלימודים ובאיזו תצורה שכבת ו' תציין את סיום היסודי. ומשום שהם משקפים את כל מה שכולנו חווינו לאחרונה, בחרתי להשאיר אותם בדיוק כפי שהם.
השיעור האחרון של השנה מאת טל רייס. בשיעור האחרון של השנה לא נשאו ברכות ולא היה קטע נגינה. גם לא חגגו עם כיבוד ונשנושים, לא חילקו תעודות ולא התפארו בהישגים. בשיעור האחרון של השנה למדו איפה שוכנת טהרן ואיזו מדינה גובלת בפקיסטן. למדו על משמרות המהפכה ועל מנהיגים עריצים, ועל נפלאות המוסד ועל כוחם של ניסים. הכירו ראשי תיבות כמו מל"ט, מק"ם ואר"ן, בדקו איפה נמצאים מתקני הנפט ביספן, למדו על יחסי ישראל, ארצות הברית, האם האח הגדול או אולי בכל זאת זו ברית. למדו את הפסוק התנ"כי, עם כלביא יקום וכארי יתנשא. למדו שיהודי כל חייו הינם מסע. למדו שלפני נפילה יש 3 התראות, וכשנכנסים לממ"ד צריך להמתין ולחכות. למדו על ערך החיים וראו כיצד עובדים בלילות ובימים לחפש בהריסות, לחודים וניצולים. למדו להסתדר כשההורים בחו"ל תקועים. למדו להתגעגע לאבא במדים. השיעור האחרון של השנה אולי אינו שמחת צהלולים, אך הוא מזכיר לנו דבר מה על ילדים ישראלים, שאין בעולם כולו כאלה ילדים, ואת השיעור הכי חשוב הם לומדים מן החיים. ילדים יקרים שלנו, אתם הדור שלמד קרוא וכתוב דרך הזום. יצרתם חברויות מבעד למסכות הקורונה, והבנתם שדי במבט ובהתבוננות בעיני האחר על מנת לזהות חבר. אתם הדור שחווה לצערנו את הנורא מכל, 7 באוקטובר, ועד כמה שאנחנו ההורים ניסינו לשמור ולתווך את הסיפורים האיומים, אתם הבאתם חוזק וגיליתם שוב את הכוח האדיר שבכם. קלטתם מפונים מהצפון ומיד יצרתם חברויות חדשות. רצתם ביחד למקלטים, פתחתם קבוצות וואטסאפ של חמ"לים לנפילות טילים, למדתם מה זה מוגן ומה זה המוגן ביותר, ותרגלתם פזצת על הרצפה עם ידיים על הראש כשלא הייתה ברירה. ואם כל זה לא מספיק, את סיום היסודי חתמתם באירוע היסטורי, שידובר עוד רבות בספרי ההיסטוריה, המתקפה באיראן. אז כן, עברתם לא מעט, אבל אין ספק שאתם הדור שניצח את הכל. את האטלף, חיזבאללה ואת איראן. את החזרות למופע הסיום עשיתם בזומים, תוך שאתם שואלים כל הזמן אם בכלל יהיה מופע. ובתוך חוסר הוודאות אתם תמיד מוצאים את הדרך ונותנים לנו ההורים כוחות. ומראים לנו את הטוב שיש ממש כאן לנגד עינינו, ללא כל צורך אמיתי בבמה. ילדים כמוכם, דור כזה שניצח הכל, מי יוכל לו? אתם חזקים ואדירים, מיוחדים, ואתם הגאווה שלנו. אין לנו ספק שתצליחו בכל אתגר שיעמוד בפניכם. כל שנותר לנו הוא לאחל לכם ימים שקטים מעתה, שתפרחו ותתפתחו ותגדלו להיות אנשים טובים, אוהבי אדם ואוהבי הארץ. אנו מצדיעים לצוות החינוך המסור של בית הספר בן גוריון, שתמיד היווה איש של שפיות בכאוס הזה עבור ילדינו. בכל פעם מחדש ידעתם מיד להתייצב ולייצב מסגרת מותאמת ותומכת, ולהוות עוגן לילדינו. זכינו. תודה ענקית. ילדים, אתם יכולים להתחיל לחלק. תודה ללימור, ותודה גם לאיריס. תודה לכל המורים והמורות ולמחנכות היקרות שליוו אותנו לאורך השנים. אורלי, סטפני, ליאת, סוזי, סבטלנה, ורד. כולכן עשיתם עבודת קודש והייתם שם תמיד עבור ילדינו. תודה ענקית. ותודה אחרונה לכל מי שתרם להצלחת הערב הזה, לאגר ולזיו ולכל העוסקים במלאכה. I
לסיום, נתפלל לחזרתם של כל החטופים ולשלום כל חיילינו. שיהיה ערב נעים לכולם, מחווה קטנה ברוח התקופה. וואו, איזה סרטון מרגש. אז אנחנו נעבור לחלוקת תעודות המעבר לבוגרים שלנו.
אז בואו, תעמדו בבקשה, ואנחנו נקרא בצורה מסודרת. אבו אריאל. אורגוזי. ארגוב יאיר. שובל אגוזי. ביטון יער. ספן לילדים, ספן. מיקה אדלר. בן שלוש נוער. יאלי אוחנה. ורגעות. עידו איזק. ברמריקון. מתן יסקוב. אייבר נוער. הילה בן שמעון. וייס ארבל. אמה גולדברג. זוהר יובל. עודדה אורית. ליאם שנה. חליל אופשון.
ועכשיו למופע, קבלו את כיתות ו' מחזור מ"ח, המופע סוף שנה.